היי, ערב טוב, לילה טוב, שעה 2 בלילה, ואני כאילו צפיתי בסרטון שב אדם של הלהקה של נעליך, שיצא לי להכיר את חלקם באופן אישי. רציתי לומר שאני נמצא כמה ימים אחרי סגירת מעגל חשוב בחיים שלי, כשלפני 13 שנה הכרתי אדם שנפשי נקשרה בנפשו כמעט מיד, במהלך 13 שנה האלה עברנו כל מיני דברים. היה לי נתק של 10 שנים עם הבן אדם, וכרגע אנחנו פשוט קשורים בתדות של ברזל. פשוט רציתי לגוף העניין לומר שאני שמעתי את הטקסט ואת הלחן בהופעה שלכם. תרשו לי לפנות ללהקה באופן אישי. אז שלום לאיתן, מורן, טלי וישי. אני מקווה שאני לא שוכח אף אחד, כי אני לא מעודכן ממש לגבי הבסיסט שלכם. אז גם לבסיסט, אם יש כזה, אז שלום. רציתי לספר לכם שכששמעתי את הטקסט ואת הלחן פעם ראשונה בהופעה שנכחתי בה, אז התייחסתי לזה בתור שיר שאני כאילו מאוד אוהב מבחינת קצב, מבחינת בוא נגיד לגוף השיר נטו ולא למשמעות שלו. זאת אומרת, לא ייחסתי כאילו חשיבות מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, נכון שיש משמעות, אבל אתה יודע, אתה בא ליהנות ואתה די לא חושב על מה השיר אומר לך אחרי שאתה שומע אותו כמה פעמים, והוא מתנגש עם צמתים מאוד חשובים בחייך, אז אתה יכול כביכול לשייך לעצמך כל מיני משפטים שאתה מזדהה איתם. עכשיו, אני חייב לומר שבעקבות הסגירת מעגל שלי עם האדם הזה, שמעתי היום את השיר פעם נוספת, ופשוט הצלחתם לגרום לי לדמוע, כי זה פשוט שיר שמתאר את כל מה שעברתי ב-13 שנה האחרונות. איתן אנחנו לא הכרנו לפני 13 שנה, אבל כנראה שהגורל מכתוב מלמעלה. זאת אומרת שאין מה לעשות. אני חייב להודות כאילו שמכל הטקסטים שכתבת, לפי דעתי, זאת אומרת, אני חייב להגיד שזה הכי נגע בי. בכל מקרה אני מאחל לכולכם בהצלחה בהמשך הדרך, שנזכה לראות אתכם על הבמות בארץ ולא רק במקומות קטנים. אני פשוט חושב שנפלה בחלקי זכות גדולה להכיר אתכם כלהקה.
זהו. קבלו את ברכתי זו ששלוחה אליכם.